ולוג מסיום 22. צהריים טובים, עוד שנייה 11. אני עכשיו בדרך לפגישה חשובה, ואימאלה, איזה מזג אוויר מטורף. ליטרלי, המקום שומם, אני כאן בהרצליה, במרינה. זאת לא סתם פגישה הפעם, זה שונה משאר הפגישות שהלכתי אליהן עד עכשיו. אוי לא, נרטבו לי הגרביים. אימא, בזהירות. אני מאוד לחוצה ומתרגשת, נראה מה יהיה. נכנסתי לקניון שכאן, ויש כאן אסטרונאוט ענק. תראו מה זה הדבר המפלצתי הזה. בשעות האלה ריק, וואי, תמיד רציתי להיות לבד בקניון ולעשות קניות לבד. אופה אופה, תראו מה יש לנו כאן. סיימתי את הפגישה, כמו שאתם רואים אני עכשיו באוטובוס, ליטרלי אין אף אחד. תקשיבו, סופת כרמל פשוט לא עוזבת אותנו. אני מקווה שאתם שומרים על עצמכם. אם בינתיים אתם נהנים מהוולוג, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו מטריה מנומרת. ואני ממשיכה את היום סידורים שלי. הגעתי עכשיו לתל אביב. וואי, הגשם מתחזה כל שנייה. מה אתם מעדיפים? לצאת לגשם או להישאר בבית? אני ממש רוצה להיות עכשיו בבית עם השוקו החם והפוך. תנחשו איזו יוטיוברית ביחד איתי. אופה אופה, איזה לוק מושלמת. אז אני באתי לסוכנות כדי לקחת את המשכורת שלי. זהו, אני אחזור עכשיו הביתה. זה היה יום סידורים די קליל. וואי, כל פעם שאני מסתכלת על הנוף הזה אני חושבת כאילו זה ניו יורק. תראו את העננים שם, היא מלא. אני מאמינה שהכל קורה לטובה, כמו שאמרתי לכם, מה שצריך לקרות קורה. אני חושבת שהרגע הזה היה צריך לקרות. על מה אני בעצם מדברת? אני עכשיו תפסתי אוטובוס כדי לנסוע חזרה הביתה. אני כמו מטומטמת, לא ראיתי שהתחנה שלי כבר עברה מזמן, ואז אמרתי, אוי לא, פספסתי את התחנה שלי. בקיצור, מפה לשם אני יורדת בתחנה אחרת ואני מזהה את המקום. אני אומרת, יו, סבתא שלי גרה כאן קרוב. אמרתי לכם שנשארה לי סבתא אחת וסבא אחד, אמא של אבא שלי ואבא של אמא שלי. אמא של אבא שלי, שהיא סבתא שלי, אז היא גרה ממש כאן, ואמרתי, טוב, כאילו, אולי זה סימן משמיים שאני צריכה ללכת לבקר אותה, כי לא ראיתי אותה מלא זמן. רגע, אני אעבור באור ירוק, אסתכל לשני הצדדים. סיימתי. פעם האחרונה שפגשתי את סבתא שלי, זה היה בחתונה של בדודה שלי, שראיתי לכם בוולוג. אז כן, אני מתגעגעת אליה, לא פגשתי אותה די הרבה זמן. פעם, כשהייתי ילדה קטנה, הייתי פוגשת אותה ממש כאילו, כל שבוע כמעט. ואתם יודעים, התבגרתי, עברתי לגור רחוק, ועכשיו אני פוגשת אותה פעם באף פעם כמעט. וכמו שאתם מבינים, אני הבנתי בשנה האחרונה שאני צריכה לנצל כל רגע. ואתם יודעים, גם להתקשר לסבא וסבתא, משהו שלאחרונה אני די צולעת בו, ואני צריכה לחזור לזה, כמו שפעם הייתי מתקשרת אליהם קבוע, וגם לבקר אותם. ומאז שקרה מה שקרה, זה פשוט הזכיר לי שאני צריכה לנצל כל רגע שהם כאן, ולהגיד תודה שהם כאן. אני מתרגשת. אז יאללה, בוא נעשה להפתעה. אני מחכה כבר לראות איך היא תגיב, כי לא אמרתי לה כלום. הגעתי! היי סבתא! מה המשפט? בסדר, מה שלומך? בסדר, בגעגעת. גם אני אלייך. את רוצה להצטלם? כן. כן? תגידי היי. היי. איזה יפה את. איזה יפה את. או, תודה. נכון זה מגניב לראות את עצמך במסך? נכון. אז מה, יש לך חבר? כן, אמרתי לך, 6 שנים. פגשת אותו הרבה פעמים. כבר שכחתי. לא נורא. מה את רוצה לספר לנו? שאני לא רואה אותך. עכשיו את רואה אותי. ולפני חודשיים ראית אותי. כן. ותראי אותי עוד בעזרת השם. איך הופתעת שבאתי לבקר אותך? כן. אנחנו נדבר לנו? והמצלמה תצלם אותנו, ואז אני עורכת את זה במחשב. ועליך אני לא ראיתי. את מי? את
מי זה בעלך? לא, אני לא נשואה. אני יודעת. אני, בעלי זה חבר שלי. כן. ניקיטה. את פגשת אותו בהרבה אירועים. את זוכרת איך הוא נראה? כן. נראות לך תמונה? כן. הנה, זה ניקיטה. בלונדיני, עיניים כחולות ירוקות. יופי. הוא היה בחתונה. וזהו. עכשיו נראה את החתונה שלה. בעזרת השם. יום אחד גם אני אתחתן. כמה זמן בחרתי את זה? עדיין לא הזמן, אנחנו עדיין צעירים, בעוד כמה שנים. ספרתי שקדה, בעוד כמה? 27. זה הרבה? אני אתחתן בגיל 30 כזה, וגם את תהיה בחתונה. מקווה. ברור שתהיה בחתונה. וואי, עד שלך, מה זה נעימה? יש לך חייר נעימה, מה את עושה מקרמים? לא. מה את עושה? לא. עד שלי חמה? כן. איך קורא זה החזר שלך? ניקיטה. ניקיטה, זה שם ברוסית. כן, הוא רוסי. הוא גם יודע לדבר רוסית. לסבא גם היו עיניים כחולות. כן. נכון. אולי יהיה לי ילד עם עיניים כחולות. אולי. הוא כבר איננו. הוא אהב אתכם. גם אנחנו אהבנו אותו. מתגעגעת אליו? איזה שאלה. שלא רואים כמה שנים, אז מתגעגעים. אז מה, יש לך חבר? כן. הראיתי לך אותו עכשיו. את לא זוכרת? כן. מה זה החולצה הזאת יפה? זה מפול אנד בר. חולצה שאחת האחיות הביאה לי. אבל את לא הולכת עם משקפיים. למה? תמיד הייתי עם משקפיים. כן. מכיתה ח' מהחטיבה. תודה רבה. רוצה? לא, אני אכלתי. כן. למי אני יותר דומה? לך או לסבא? במראה? כן. לא יודעת. אני נראה לי אני דומה לשניכם. נכון. אני שילוב שלכם. האמת שכל הזמן אומרים לי שאני ממש דומה לך. תמיד שפוגשים אותי, וואו, את קופי סבתא אלזה. את רואה? גם יש לנו כמעט אותם משקפיים. מה החלום הכי גדול שלך? שיהיה לך בעל נחמד. זהו? יש לי בעל נחמד. זהו. פשוט הוא עדיין לא בעל. איתך בבית? כן, הוא גר איתי. יש לך כאן תמונה שלי, אני רואה. זה מ-2012. זה מהחתונה של שירלי. ראית את זה? בוודאי. זוכרת בת כמה היית כאן? לא? הנה את וכל האחיות שלך. הנה את עם החולצת תכלת, פסים. 5 אחיות, כמעט כמונו. הנה עוד תמונה שלך, מחייכת. תמונה מהממת. הנה אני עם סבא. וואו. זוכרת את התמונה הזאת? בוודאי. זאת התמונה המפורסמת שהייתה כאן בסלון שלכם במשך בני שנים. כן, זאת גם אני. יואו, איזה ישן. יואו, סבתא תראי. זה היה עם סבא. אני קטנטונת. הנה כל האחיות לפני כמה שנים. מי זאת? אחותי הכי גדולה. באמת? סול? דורה. דורה. יש לך עדיין את השמלה הזאת? כן. באמת? יואו, כולם קטנים. ראינו עכשיו אלבומי תמונות. היה לך כיף לפגוש אותי? בוודאי. התגעגעת? אני התגעגעתי אלייך מאוד, ואני מאוד אוהבת אותך. למה לא באה? אני צריכה לבוא יותר, אבל זה לא אומר שאני לא אוהבת אותך. אני תמיד אוהבת אותך, נכון? אז עכשיו אני אלך. למה? כי אני צריכה להגיע הביתה, יש לי נסיעה מאוד ארוכה. אבל אני אבוא עוד. רוצה להגיד ביי? ביי. ביי ביי. אני חוזרת הביתה, היה לי סופר כיף ומרגש לפגוש את סבתא. תמיד לפגוש את סבא וסבתא ממלא לי את הלב, מעלה לי גם הרבה דמעות. ראינו גם תמונות של סבא שלי, זיכרונו לברכה, וזה היה מאוד מרגש, ראיתי שגם סבתא מאוד התרגשה. יאללה, אני יוצאת אל הגשם. טוב, אני חזרתי הביתה. 3, 4 ו... פינת הוולוגמס. הסרטון שהיה בפתיח הקודם, בעיות של בנות בבית ספר. נראה לי שזה המערכון הראשון שצילמתי בבית ספר, ביחד עם האחיות שלי, וזה נראה לי גם הסרטון הראשון אי פעם שהגיע אצלי למיליון צפיות. אנחנו היינו בהלם כי לא ציפינו לזה בכלל, אולי אפילו זה הראשון שהגיע ל-100,000. אני אשים לכם קישור, זה יצא פיפי. אגב, הרוב הגדול טעה, ככה שהפעם הצלחתי לעשות לכם קשה. בין היחידות שצדקו, קוראים לה מאור פוגל. אז כל הכבוד לך, ואנחנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא, ו... אל תשכחו לחייך. בדיוק, ביוש.